שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. מספרים ש... לא, גם, מה את עושה פה? אני באמצע, רצפה רטובה, מה את עושה פה? מה קרה? משעמם לי. משעמם לך? כן. טוב, לכי, תיזהרי לא להחליק עם הרצפה. טוב, סליחה. שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. פעם אחת לפני... אסתר, מה את עושה פה? מה את עושה פה? טוב, טוב. כל הילדות, משעמם לך? טוב, בסדר. כל הילדות, פרגנו לעצמכם שתי דקות בצד, טוב? אתם יודעים, חופש גדול, ילדים בבית. גם אצלכם אולי זה קורה. לא הכי נעים, אבל מזל שבחופש יש לנו את פרשת עקב. פרשת עקב, יש בה כמה פסוקים שאנחנו למעשה קוראים אותם כל יום בקריאת שמם. ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם. ללמד את הבנים, להנחיל להם את התורה, מצוות, הערכים. מצוות החינוך. איך בדיוק לחנך, איך ללמד, זה לא כתוב בפרשה, אבל אנחנו יודעים ממקומות אחרים. חנוך הנער על פי דרכו, כפי דעתו של בן אביו מלמדו, לפי הדת, לפי הדרך המתאימים לבן, אנחנו מחנכים אותו בהתאם. יכול להיות שאם אני לא יודע בדיוק מה הבן שלי אוהב, מה הוא רוצה, מה משעמם אותו, מה אולי מרגיז אותו, אני לא אדע להתאים לו את החינוך המיוחד לו. ואולי, בלי התקופה הזאת שבה הילדים יושבים לנו על הראש, משהו יחסר בחינוך שלהם. זה הזמן שבו אנחנו לומדים את הדרך שלהם, ויכולים אחר כך גם לחנך אותם ולהגיע למצב של למען ירבו ימיכם וימי בניכם. שבת שלום.